שלום רובי. שלום וברכה. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים, חן חן. אז 6 נפשות בדירה קטנה בשכונה ג' בבאר שבע, וילדות שאתה מגדיר אותה כמאושרת, נכון? ילדות מאוד מאושרת, ים של אהבה, ים של תקווה מצד ההורים. אבא כמפרנס יחיד, החל את דרכו כפועל בניין. אני זוכר את אבא שקם כל בוקר מוקדם מאוד, לא יוצא לי לראות אותו בבקרים, היה יוצא ב4:30 בבוקר מהבית. אמא הייתה עקרת בית, לפרק זמן מסוים גננת, אבל היא הייתה עיקר הבית, היא הייתה העוגן המרכזי של הבית. רוביק, אמרת שאמא ליוותה את הדבר הזה וקשרה כתרים, אני מבין שהיה לה גם קצת חשש, נכון? מה היא אמרה לך? כשאני נבחרתי בגיל 27 להיות סגן ראש עיר, אז במקומונים באמת עשו מזה איזושהי דרמה, בכל זאת, זה ילד, דרמה? סליחה, ילד, באמת, כן, זה דרמה. בן 27 הופך להיות סגן ראש עיר בעיר גדולה בישראל, עיר מטרופולין, ואמא ביקשה שאני אבוא אליה הביתה. היא ישבה לידי בסלון, הניחה את ידה על ידי. אמא יוצאת טוניסיה, היא אמרה לי, יא וילדי, בן שלי. תזכור שבחיים אין נסיכים ומלכים, זה יש באגדות. אתה נבחרת עכשיו להיות משרת. יש לך אחריות מאוד מאוד גדולה. אני מבקשת ממך שתפתח את הדלת שלך ואת הלב שלך לאדם הכי פשוט שנקרא בדרך. זה התפקיד שלך, להיות משרת. תישאר צנוע, אל תהיה גבל לב ולא עם האף למעלה. תזכור שהכיסא שאתה יושב עליו הוא זמני. בכל בוקר תזכור את זה. זה דבר שמלווה אותי ולוקח אותי כל יום בעבודה הציבורית. אותה שיחה שיצאה מהלב ונכנסה עמוק עמוק לתוך הלב. בחיים, ורואים אותנו עכשיו, אני מניח, גם בני נוער וגם אנשים צעירים, בחיים אתה נדרש לקבל החלטות. הן כואבות, הן קשות, יש לך חיבוטים נוראים, אבל מה לעשות? מי שירצה אי פעם להגיע לאן שהוא, לחולל שינוי, לשנות גורלות של אנשים, להיות בתפקיד של מקבל החלטות, צריך לדעת, יש רגשות וטוב שיש רגשות, ומותר גם לעתים להזיל דמעה, אנחנו בני אדם, מותר לפעמים לכעוס ולשאול ולטעות, כולנו בני אדם, וטוב שאנחנו בני אדם ולא רובוטים, אבל בסוף צריך גם לדעת לקבל החלטות בחיים. אני קיבלתי החלטה.